לפני שנים רבות היא הייתה שייכת לאישה רבת כישרונות בעלת עניין רב ברובוטיקה יישומית. היא יצרה עשרות רובוטים שיבצעו מטלות שונות ברחבי ביתה, אבל בעיקר חיבבה את הרובוט שהיא יצרה כדי לנקות את הבריכה. המכונה הקטנה עבדה ללא הפסקה וקרצפה את דפנות הקרמיקה של הבריכה. אבל האישה לא הייתה מרוצה מתוצאות העבודה, אז היא העניקה לרובוט מערכת ראייה צבעונית מלאה ומוח גדול מספיק כדי להפוך את המידע הוויזואלי למודול סביבתי. היא העניקה לו את היכולת לקבל החלטות בשלו, לתכנן אסטרטגיות שונות לניקוי הבריכה. היא המשיכה להשתמש במכונה כמצע ניסויים לסוגי חומרה ותוכנה חדשים, ולאט לאט המכונה נעשתה מודעת יותר. בסופו של דבר, האישה מתה, אבל המכונה הקטנה עברה דרך בעלים שונים. הם הוסיפו דברים, ביצעו שינויים פה ושם. בכל פעם, המכונה נעשתה חיה יותר, נעשתה יותר אני.